שנזכרתי, לא נעים, לא יודעת אם אריק עוד פה, אבל היה קטע נורא מצחיק, כשהשיר הזה היה נורא פופולרי, אז זה היה בדיוק האנס, זה ליד תחנת הרכבת, ואנס הנדיב, אתם זוכרים שהוא היה אנס, הוא היה שם שמיכה, וזה... המתנצל, כן. ואז בדיוק היה שיר, ואמרתי, זה ממש מתאים. שוב, שובי לפרדס, אני עוד מחכה, עם השמיכה המשגעת, והצלע מחכה. ואז בועז שרעבי, היה לו את השיר, אצלי הכל בסדר, נכון? ואמרתי, זה בדיוק מתאים לכייסים, אצלי הכל בסוודר. קיצור, אני ככה מדברת מתוך שינה. נשים סוודר. נשים סוודר. מה? את צריכה מטפחת לסוודר? מטפחת? כבר אתם מכירים את הקטעים, לא? לא, אז את הנוטה סגולה עשית פה. אז תראי במספרים, תגידי, בגיל שלנו לא זוכרים כלום, זה מה שאתה רוצה. טוב, בסדר, שלום, אני קרים את הסוויתה, שלום. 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 ערב טוב. ערב טוב. שלום, שלום. אני באתה, סכנות אמרת זה טוב. לא. אני באת חפשת בית, נו, אז אמרת זה בית גדול? לא. גדול? לא. קטן? זה כן. דה? למה? אני זה יש דיפלומה, דה? אני ברוסיה סופרסטאר, פה אני סופרמרקט, דה? קשה. אני חפשת עבודה, אני באת כפת חיים, שלום, אני זה סווית, אני זה חפשת עבודה. אני זה יש דיפלומה, אמרת לא. למה? אני הולך את סופרמרקט, יש שם ככה, חפש את עבודה, אני זה יש דיפלומה, לא. למה? עכשיו יש שם הרבה פקדים, פקדות, בקפה זה כפר מלל, לא? כפר מ... איך קוראים בגליל? מרה. איך קוראים זה? מרה. לא. זה אומרת, אומרת, אני באת קנית, אומרת, מה אתה רצית גברת? זה יש... מבצע חמש שקל, תקח זה. אני אומרת, למה לא כרטיס מועדון? לא? זה קשה, קשה. למה? אז אני פגשת... אז אני פגשת זה בחורה מאמרת, סוודר זה יש הרבה עבודה. אני שאלת איפה זה יש, אומרת, עשיתי טאוור. אני אומרת, מה אני עשיתי? אמרת, לא, עשיתי טאוור, מלון גדול. אני שואלת, סליחה, זה גבר. אני זה יש דיפלומה. במה את עבדת? אמרת, קבלת קהל. קבלת קהל זה טוב. אני באת ושמת דוקולון, שמת... ככה. והלכת מלון. אני באת, עשית טאוור, היית מנהל, יושבת ככה. טוב, אני נכנסת. אני אומרת, שלום. אני זה סוודר. אני זה חפשת עבודה, אני זה יש דיפלומה. אמרת, זה מנהל, בחוץ זה גבר. אני רצת בלובי. אני קבלת שוק. אני רצת בלובי. רצת בלובי, אני קצת צורעת, עבדת הרגע. אני ואני נפלת. בא בן אדם, ג'נטלמן, חליפה, נתן את היד, אני קמת, דה? הוא ראה דיקולטי, התעלפת. הוא התעלפת, אני עשית מנשמה. דה? אני זה יש דיפלומה.
אז בן אדם קמת, התעררת, אמר, סליחה זה גבר, איך אתה ידעת, עשית מנשמה? אני אומרת, סליחה, אני זה יש דיפלומה. במה אתה נעבד? אמר, אני מנהל בית חלים פסוטה. אז אנחנו התאהבת. ואנחנו גם התחתנת. ועכשיו אני סגנית מנהל בית חלים פסוטה. ועכשיו